השנה גם ביצענו סקר שביעות רצון, ובלטו במיוחד וציינו אותם באופן אישי, אנשים שהם עובדים עם שראל והם לא עובדי שראל, וזה אליאס ומנשה, וגם בהזדמנות הזו אנחנו רוצים להביע הרבה הערכה, הרבה תודה על השירות המדהים שאתם נותנים ללקוחות שלנו, שבאופן אישי ציינו את כל אחד ואחד מכם. מנשה ואליאס, טוב, זה חבר'ה שאפשר להתגאות. כל לקוח שאני הולך אליו, שהם מגיעים אליו להפיץ את הסחורה, אז רק מילים טובות שומעים מכל עבר, שנותנים את השירות הכי טוב שאפשר. מנשה אחד האנשים הכי חזקים שיש לנו בשינוע, עושה עבודה, נאמנות, אכפתיות, כיף לעבוד איתו וזמין בכל רגע. קשה וכמעט בלתי אפשרי לדבר עליך בלשון העבר, מנש. קשה מאוד. קודם כל מתגעגעים עדיין. ניחומים למשפחה היקרה. ואיש יקר, אהוב, חביב על הבריות, תמיד נכנס, מסתלבט, צוחק. עד היום משתף, חושב שיש מכון שטיפה למטוסים. שואל אותי איפה זה, רוצה ללכת לראות איך נקים את הקוקפיט. סיבכת אותי איתו. אפילו הבת שלי שהייתה כאן איתי, הבאת לה 100 שקל ככה מתנה בגלל שראית אותה עובדת איתי. ככה היית מנש. ככה היית אדם חייכן, נעים על הבריות, אהוב וחביב לכולם. מתגעגעים מאוד מאוד מאוד. משפחת יעקב היקרה, את מנשה זיכרונו לברכה אני מכיר 9 שנים, עת הגעתי לבית החולים וולפסון. הכרתי אדם חרוץ, ישר, אוהב ומכבד את האחר, והכי חשוב, איש משפחה. שיחות רבות היו לנו בשעות הבוקר המוקדמות, בזמן שהגיע להביא את הציוד לבית החולים. בכל שיחה הקפיד להזכיר תמיד את אהבתו למשפחה, לאישה, לילדים ולנכדים. פגשנו איש שמח שאוהב לטייל ובעיקר ליהנות מהחיים. רוצה לומר לכם, משפחה יקרה, שאובדנכם הוא אובדן של כולנו. ככל שהימים עוברים, הגעגוע גובר. נוח בשלום על משכבך, מנשה. אוהבים ומתגעגעים. משפחת וולפסון. שלום לכולם, אנחנו צוות רכש ומחסנים מבית חולים שמואל הרופא. רוצים להשתתף בצער משפחתו של מנשה היקר. ההיכרות עם מנשה לחלקנו מתפרסת על עשרות שנים. ההיכרות שלי עם מנשה מגיעה כ-30 שנים אחורה ועוד מבית חולים ברזילי. מנשה תמיד היה זכור כאדם חביב עם לב רחב ומנומס מאוד ותמיד נרתם לעזרה. ישבנו ביחד, שוחחנו על המשפחות שלנו, על הילדים, על הנכדים, מה כל אחד עושה ואיך מתארגנים, על החתונות של הילדים, וכמה שהוא באמת היה גאה במשפחה שלו. הוא מאוד מאוד יחסר לנו פה, מאוד, איש יקר. אבל מה שכן, הוא תמיד יישאר בליבנו לנצח. גם אם פיזית, הוא לא נמצא איתנו כאן. בכל כניסה שלו אלינו ראינו חבר יקר שהגיע לבקר. איש נעים הליכות, חייכן, שמביא איתו תמיד את מי שפוגש אותו להחזיר לו חיוך. כולנו מצטערים על לכתו בטרם עת מאיתנו. באמת אדם מקסים שנכנס ונתן חיוך והיה איתנו ודיבר איתנו תמיד ונתן לכולם חיבוקים ונשיקות. באמת בן אדם מקסים. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. איש יקר, לא נשכח אותך לעד. מנשה איש יקר ואהוב, נכנס למחסן עם פנים מהירות. היה חלק מאיתנו הרבה שנים, אהבנו לראות אותו בבקרים. עבודתו התנהלה בצורה אחראית ורצינית. גם במקרים שנדרשה אספקה דחופה, תמיד הוא היה מגיע בזמן, בודק שהכל בסדר, והיה מאוד אחראי, אהבנו לעבוד מולו.
שלום לכולם, חבר'ה של שראל, המשפחה של מנשה, מנש, שהייתי קורא לו. ברשותכם אני אגיד כמה מילים עליו, שאני לא מאמין שאני אומר את זה בלשון עבר עד עכשיו, אבל אני רציתי להגיד לכם שאני בתור מנהל את המחסן הציוד הרפואי בברזילי במשך 15 שנה, ביום הראשון שהכרתי את מנשה, הבנתי שזכיתי להכיר בן אדם שהוא בן אדם. אני תמיד מאמין בדבר כזה שהדבר הכי קשה לבן אדם זה להיות בן אדם, ומנשה היה בן אדם שבאמת הרצתי אותו. מעבר לנהג שעשה את העבודה בצורה מסורה ומדהימה, הוא היה בן אדם. מבחינתי הוא היה כמו אבא. כמו אבא וחבר מאוד מאוד קרוב. מבחינתי מנשה אמר משהו, זה מנשה. מה שהוא אומר, קדוש. זכיתי להכיר אותו, בן אדם צנוע, בן אדם ענב, בן אדם עם לב ענק, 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 אין דברים כאלה, כמו... אין. אני אפילו לא יודע להגדיר את זה. בן אדם בלי טיפת רוע, בן אדם שתן לו רק לחייך ולצחוק וליהנות ולתת. אני אישית ממש זכיתי להכיר. גם את יעקב, הבן שלו, את המשפחה המדהימה שלו, אבל את יעקב בפרט, שהיום מבחינתי הוא כמו אח, באמת. ואני אזכור אותו, ואני למדתי ממנו המון. אני אזכור אותו רק לטובה. ויהי זכרו ברוך. גם בגן העדן יש בריכות. בגן עדן יש בריכות, אדם וחווה שחו בבריכות כאלו.